שלום לכם כאן בערוץ 20, בירושלים, ממש עם כל ההמון שעוד לא הגיע, כי בכל זאת קורונה, אבל יש לי כאן חברה יקרה, חברת כנסת אילת שקד, שפחות היא, נמצאת איתי היום, מה שלומך? בסדר גמור, אבל אני קושי רואה אותך, אולי משקפי שמש? אני מהזיעה, לא רואה אותך, מהזיעה שנוטפת על ראשי, מהשמש היוקדת, מה שלומך אחרי את עוברת התקופה הזאת, ולא דווקא עכשיו, אלא באופן כללי? בסדר גמור, אתה יודע, אופוזיציה זה דבר שלא הכרנו, אבל כל פוליטיקאי צריך לדעת גם להיות באופוזיציה לאורך זמן, בתקופה מסוימת. אנחנו מנסים לעשות את הכי טוב שאפשר, להיפטר מהממשלה הרעה הזאת. כן, אבל בינתיים בוא נדבר על משפחה, ילדים. יאללה. מה הם עוברים בקורונה? בעלך? מה הם עושים? הם בסדר, בעלי עובד, הוא ממיין בקורס טייס הזה, בצבא עובדים. נכון. והילדים דואגים לעצמם, הם גדולים, בני 12 ו-15, אז הולכים לים, חברים. והסגר שהיה בפסח, איך עברתם אותו? אתה יודע, בשבילנו היה בזה גם משהו טוב, כי הייתי יותר בבית, אז היינו יותר המשפחה ביחד. היה בזה משהו יפה, לפחות עבורי. ואני זוכר שבבחירות הראשונות, שהיו כבר מזמן, ולא עברת את אחוז החסימה, וכבר אמרת לעצמך, טוב, אני הולכת לדרך החדשה, אני אפרד לעולם חדש. זה לא קרה כמובן, אבל היו כמה ימים של תקווה אצלך. כך נראה לי שרצית, כאילו, שמחת שזה נגמר. ראיתי בזה גם יתרונות, ולצאת ככה קצת מחוץ למערכת, להיות יותר במשפחה, להסתכל על הדברים בחוץ לאיזה שנה, שנתיים להירגע קצת, אבל אתה יודע, כנראה שהוא לא רצה שנהיה בחוץ. ואין לך פיתוי לפעמים להגיד לך, בוא נעזבו אותי, תנו לי לעצמי איזה שנה חופש, שנת שבתון, אני יוצאת מכל הבעלגן הזה. אני חייב להגיד לך שיש, כי לפעמים אני מרגישה שאני שוחה בבריכה של ביוב, ממש ככה. לפעמים זה נורא נורא קשה, יש מלא לשון הרע, מלא הסתה, בעיקר ברשתות, מלא שקרים שאנשים אומרים. דרך אגב, הרבה פעמים גם בערוץ הזה, פשוט דברי שקר. אצלנו? לפעמים, כן. אני מיד, אנחנו נטפל בזה לפעמים, מיד. לפעמים. וזה כואב, אבל פוליטיקאי צריך לדעת לעשות ככה. זאת אומרת, לדעת לא לקחת ללב. ובגלל שאני כן מאמינה במה שאני עושה, ואני אוהבת מה שאני עושה, אז ממשיכים. אבל אז העיבוי הזה של לעשות את זה ככה, זה גם בא מקומות שלא צריך לעשות ככה. שהילד אומר לך, אני אוהב אותך, או אני מתגעגע אלייך, צריך להפך, לקבל את זה. אז צריך לדעת לפתח אור של פיל נגד הרע, ולקבל את הטוב. בדיוק. זה להחליף את האור מדי פעם ופעם. טוב, נדבר על הממשלה, אין מה לעשות. מה, זה באמת כזה נורא? כן, בעיניי זה ממשלה נוראית. החוסר תפקוד שלה, בכל כך הרבה ברמות, קודם כל היא לא מתפקדת. האנשים, אתה יודע, אני באתי לכאן אליך ישר מבית שמש. ישבתי עם בעלי עסקים בעיר בית שמש. קורסים, לא מקבלים עזרה, לא מקבלים הכוונה, הם לא יודעים מה יקרה עוד יום, עוד יומיים, מפילים ככה כל מיני הגבלות, בלי לתת מרחב התארגנות, לא על בסיס נתונים. אנשים באמת, סיפורים קוראי לב. הקורונה בעיניי יותר משהיא משבר בריאותי, משבר כלכלי. והמדינה לא מטפלת בזה כמו שצריך. חוץ מזה, זה קואליציה שהיא מה שנקרא שמאל מלא מלא, לא עושים שום דבר ממה שהיה חשוב לנו כימין. הריבונות לא נמצאת, לא הגיעה. נתניהו לדעתי כנראה פספס הזדמנות היסטורית להכיל את הריבונות ביהודה ושומרון. אז בשביל מה אנחנו צריכים את הממשלה הזאת? אבל עכשיו בחירות זה לא כך בדיוק מתאים. כן, אני לא, נכון, אבל גם לטפל במשבר הזה באופן כזה, עקום זה לא מתאים. תראה, אנחנו התחלנו את המשבר עם 4% אבטלה, היום עומדים על 21% אבטלה. פשוט היום ונורא. אבל אלת, איך אני אדע? יש פה תמיד אנשים, הם אוהבים אותי, איך שאני בא, הם באים, יהיו פה המון, אל תדאגי. איך שאני אדע ולהאמין שכל פעם שאת ובנם מדברים שאני באמת מאוד אוהב אתכם, הייתם עד לפני 20 דקות כאילו בממשלה ודיברתם טקסטים של קואליציה, ועכשיו כאילו יש איזה אדם שעובר לאופוזיציה, מדבר תמיד טקסטים של אופוזיציה. תראה, קודם כל שהיינו בקואליציה, אם אתה זוכר, בסוף משבר הקורונה, בנט כשר ביטחון, לפחות ניסה לשנות. הכל היה מסורבל, הכל היה לא ברור, הוא הקים מילוניות, עשה דברים. דרך אגב, העברנו גם ביקורת מתוך הקואליציה, והרבה פעמים אמרו לנו, אתם בקואליציה, מה פתאום אתם מעבירים ביקורת? אז לא צריך לשתוק, כשרואים עוולות גם בתוך הקואליציה צריך לבקר את הדברים. אבל אם יש משהו טוב עכשיו, אתם תגידו גם באופוזיציה? תראה, כשיש דברים טובים, אז אנחנו אומרים, רגע, תן לי לחשוב ולהיזכר, אבל לא, נגיד, הנה, אם אנחנו... בטוח שיש. לא, בטוח שיש. אם אנחנו, נגיד, לוקחים את... בסדר, נגיד נושא המלוניות. בהתחלה לא הביאו אנשים למלוניות. אחר כך הם התעשתו, הבינו שצריך לעשות את זה. אז הנה. המענקים. המענקים. תראה, המענקים זה גם דבר רע. למה? כי נתנו לכל מי שלא צריך. תיתנו יותר למי שצריך. אני לא צריכה מענק, אתה לא צריך מענק. יש לנו עבודה. צריך לתת לאנשים שכל עולמם חרב עליהם. ויש מלא כאלה, אז תיתנו להם יותר. והמסעדות, והפתיחה, והסגירה, עוד טמטום, תשמע, זה פשוט טמטום. באתי עכשיו מבית שמש, ישבתי עם בעלי בית קפה. הוא אומר, משגעים אותי, אני זורק סחורה, קונה סחורה, זורק סחורה, קונה סחורה.
בשביל מה לסגור את המסעדות? למה נתפלו דווקא עליהם? ההדבקה בשני שליש מההדבקה זה בתוך המשפחה. אז מה אתם רוצים מהמסעדות? למה דווקא נתפלו למסעדות? אז את בעד ההפגנות או נגד ההפגנות? לא, תראה, ההפגנות, כל עוד זה הפגנות של אנשים שבאמת כואב להם, של עצמאים, של בעלי עסקים, זה בסדר, וזה כמובן זכותם להביע את המחאה. הפגנות של מיעוט אנרכיסטי קיצוני, כמו שלפעמים אנחנו רואים, בוודאי שזה זה, זה מחפיר בעיניי, בטח בתקופה כזאת. זה הפגנות פוליטיות לדעתך? יש פוליטיות ויש לא. יש כמובן הפגנות שזה כן ביבי לא ביבי, שאנחנו מכירים את זה כבר הרבה שנים. ויש גם הפגנות של אנשים שבאמת כואב להם. אתה רואה חבר'ה צעירים שלא היו חלק מההפגנות האלה עד היום. המון אנשים צעירים, חבר'ה בני גיל 20, בין 20 ל-35, שאתה יודע, נכנסו לחיים, רצו לכבוש אותם, ופתאום עולמם חרב עליהם, אז הם מדברים מכאב אמיתי. נכון. עכשיו תשמע, יש לנו משחק היום, רק היום, כי זה א' באב, זה ראש חודש, ובתורה כתוב רק ביום הזה את יום פטירתו של אהרון הכהן. אין לנו את זה בשום דבר, באף דמות. חושבים שמשה נפטר בזיין באדר, הוא גם נולד בזיין באדר, אבל אין לנו את זה הוכחה כמו אצל אהרון הכהן, שהוא באמת היום, בפירור, כתוב דורייתא, נפטר באלף באב. ואהרון הכהן היה כולו, איך אומרים, רודף שלום, ומקרב את אנשים לתורה, היה איש של אהבה. ולכן היום בלבד, נותן לך ארבעה אנשים, שאת חייבת להגיד להם דברים טובים. מה, יש מלא אנשים שאני יכולה להגיד על אנשים. אני אגיד לך, את אנשים. וגם אם יהיה לך קשה להגיד על אנשים האלה. אתה אומר את האנשים? אני אומר את האנשים, ואת אומרת, גם אם זה קשה, משהו טוב. טוב, נתחיל עם הראש, עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. ראש הממשלה של מדינת ישראל במשך מעל עשור, הוביל את ישראל להרבה דברים חשובים. בשנים האחרונות הכלכלה הייתה חזקה עד המשבר האחרון. אני יודעת שהמטרות שלו הן טובות. אוקיי, עכשיו יותר קשה. יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת לוין, מר לוין. זה לא קשה, יריב ואני שותפים לאורך שנים. צר לי שבמסע ומתן האחרון הוא לא עשה את כל המאמצים להכניס את ימינה לקואליציה, אבל הוא ואני שותפים אידיאולוגיים, שיתפנו פעולה לאורך שנים רבות, עשינו הרבה דברים טובים ביחד, הוא אידיאולוג אמיתי. ואחרון, כן. אחרונה, כן. שרה נתניהו. שרה נתניהו. שרה נתניהו היא ראיה ובת, צריך להגיד, למופת. היא טיפלה מאוד יפה באבא שלה. אני ראיתי את זה מקרוב. והיא מאוד אוהבת את בעלה. הם זוג מאוד מאוד קרוב. אני חושבת שכל זוג בגילם יכול להתקנא באהבה שיש להם אחד לשני. כל הכבוד. הצלחתי. אני רוצה להגיד לך עכשיו, אני גם, כי זה יום שגם אני אומר, שגם אנחנו חושבים שאת חברת כנסת מצוינת, אבל יותר טוב, היית שרת משפטים נהדרת. אז עושה עבודה נפלאה ומופלאה. ותגיד לי כמה זמן ייקח עד שהיית שוב שרה, צריכה להיות שרה. זה תלוי בקואליציה ובאופוזיציה. אתה יודע, אם נצליח להפיל את הממשלה, אז אני מקווה שנחזור לקדמת הבמה. את רוצה שתיפול ממש עכשיו הממשלה? תראה, עכשיו יש, אנחנו בשיא המשבר, אבל בגדול, זו ממשלה לא טובה, היא צריכה להתחלף. אני מבין שהרבה עוד מנדטים של הליכוד עכשיו כן באים אליכם. כן, אבל עכשיו זה סקרים, אתה יודע, בסוף מה שחשוב זה יום הבוחר. ובסוף שזה יגיע והסקרים יעלו, המצב באמת ישתנה? לא יודעת, בוא נחיה ונראה, אנחנו עושים מה שאנחנו... מאמינה שאת היית עושה את זה טיפה יותר טוב. אנחנו היינו עושים את זה יותר טוב, חד משמעית. כלכלית ובריאותית. כן, חד משמעית. אני מאמין לך. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך, מעומק הלב. אנחנו נחזור לאיזו הפסקה קטנה, תחזור לנו אחרי הפסקה קטנה של פרסומות, כבר נמשיך עם עוד אנשים, עד לכל שום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, כאן, בשערי העיר בירושלים. היה לנו הרבה הרבה אורחים היום, אבל אנחנו רוצים גם אורחים מהעם. לא שרים, לא ראש הממשלה, לא חברי כנסת. אנשים כמוני שמדברים על המצב. מה שלומך, כנרת? שלומי טוב. תשמעי, אנחנו רוצים לדבר איתך, כי את, לדעתי, יודעת הכי טוב מכולם מה המצב. אז מה המצב? כן, המצב הוא, אני גרה במבשרת. אני מכיר את מבשרת. כן. ומבשרת, הרבה חושבים שאם מישהו גר במבשרת, אז הוא מיליונר. איך אמר השר? הנגבי, חרטה? זה לא חרטה. יש הרבה אנשים שהחלט, המצב שהיו עובדים כרגע במצב על הפנים. אני מחכה לדירה בדיור הציבורי בירושלים. אני גנחה ויש לי שתי ילדים שהם גם בנכים. וכל פעם דוחים אותנו, כאילו, אנחנו מקום 105. כאילו, איפה קצת, איפה ראשי ממשלה שיושבים שם ומחליטים עלינו, ואיפה שר השיכון? איפה? הוא יכול להגיד לי למה אני צריכה 105 לחכות? למה אני צריכה לקבל טלפון מבנק פועלים, שאם לא תפקידי... כמה?
את ההפרש של המינוס של המסגרת, כן. אז יקחו לך את הכרטיס אשראי. עד כדי כך. כן, כן, קיבלתי טלפון שהוא אמר לי, אם תחגי, את תקבלי, את... ולפני הקורונה לא היה לך דברים כאלה. לא, לא היה לי, כאילו, אני מקבלת נכות, אני לא עובדת, אני נכה. אבל לא היה לי את הדברים האלו, אבל תמיד כאילו אני מרגישה שאין מי שישמע אותנו. אין מי שירד לעם ויגיד, כל הוויכוחים זה איראן, קורונה, תקציבים. אותנו לא מעניין התקציבים, מעניין אותנו בפועל מה תעשו בשבילנו. אז הממשלה לדעתך לא מתפקדת טוב? לא. בכלל לא? אני כל החיים שלי ביבי, ואני אוהבת את ביבי, ואני תומכת בביבי, אבל אני חושבת שהמהלך לתת מענק בלי ביקורת ובלי להתחשב למי באמת לתת ולמי לתת, זה לא מהלך טוב. אז אולי הוא, כל האהבה לביבי, הוא לא יוטה? אולי הוא לא מנהל את זה כמו שצריך? תקשיב, במצב הזה אין כמו ביבי. בוא נגיד לך את האמת. עם כל זה? עם כל זה. אין לנו תחליף לביבי. ביבי הוא אחד ויחיד. הוא בן אדם שהוא יכול, סליחה, לעזוב את הכנסת, לעשות הרצאה אחת ולהביא את המיליון בשקט. בשבילו. הוא לא צריך את הממשלה. אבל הוא פה לעזור. הוא קידם הרבה דברים, אני לא אומרת. אבל יש דברים שעדיין לא מסתכלים עלינו. אולי איך הממשלה עצמה, הצירוף עם כחול לבן, מה, איך זה נראה לך? החיבור הזה בין... אולי בשר וחלב יגידו אחרים. בשר וחלב, אבל אני לא חושבת שזה בשר וחלב. אני חושבת שביבי יצא אחלה גבר בעניין הזה. הוא יכל ללכת לבחירות רביעיות, אבל הוא בחר לנסות להקים מפלגה וממשלה כמו שצריך. אבל בגלל הניגודים זה עובד, בגלל כל אחד מושך לכיוון אחר, אולי זה חיבור שלא עובד. נכון, לכולם יש להם ניגודים. גם לי, לך, על כל דבר בחיים יש ניגודים. כן. אבל זה ניגוד ש... כן יכול להצליח, אם הם ימתנו שיתוף פעולה מלא. ויש שיתוף פעולה מלא לדעת? לא תמיד, לא תמיד. אתה רואה את הוויכוחים, אתה רואה את הפרצופים של גנץ כלפי... אמרו לי אנשים שדווקא בתקופת המעבר, שעוד היה חצי ממשלה כזאת, שזה ממשלת מעבר, והייתה ממשלה צרה כזאת, שכביכול בקושי תפקדה, היה תפקוד הרבה יותר טוב מכל הממשלה הגדולה הזו. נכון, נכון. אז אולי כל השרים והאנשים... אני חושבת שגם המלחמות שאתה רואה, ראינו אתמול בטלוויזיה על קאץ וזוהר. זה לא מתאים שאנחנו אמורים לראות את הצופים, דברים כאלו. מה אשתו עושה, מה זה עושה. תתעסקו עכשיו בעניין, מה עושים עם האזרחים. תתעסקו עם מה שאנחנו. איפה אנחנו? זה לא מעניין אותנו מה אשתו של קאץ עושה. נכון, אבל יש בגלל זה הפגנות, שאנשים לא מרוצים מהתפקוד של הממשלה. אני חושבת שההפגנות זה לא מהתפקוד של הממשלה. מה זה? זה יותר שהשמאל ישלוט מאשר הימין. אז זה לא קשור בכלל לזעקה של הכסף. לא, כי עובדה שהם צעקו שם, הם לא דיברו על זה, על ביבי, שהוא ירד מהשלטון. הם לא דיברו על הזעקת העצמאים. זה לא הסיפור, זה פוליטי. לא, זה לא הסיפור, זה פוליטי. אז אם הייתה הפגנה עכשיו של זעקה, של כסף, של בעיה, של מצוקה, את אומרת, אני בעד זה. כן. אבל לא עכשיו שיהפכו לי את זה למשהו פוליטי. לא, כי שבאו אלו של לתמור בביבי, הם כן דיברו על המצוקה של הדברים האלו, על הדיור, הם דיברו על המצוקה של הכסף. זה נכון שיש אנשים שלא יכולים לגמור את החודש. עם כל הכבוד. אתה שלימדת עשי, הנגיף הזה הגיע לכל העולם. זה לא אנחנו המצאנו אותו, זה לא ביבי. אז זה מצחיק אותי ש... לנץ, איך קוראים לו? פרופסור לנץ הזה אומר שזה לא אמיתי. לס, כן. אומר שזה לא אמיתי. כן, לדעתו זה לא משהו כזה נורא. לדעתו זה וירוס כמו שפעת. נכון. אבל לפי דעתי זה לא נכון, כי אנחנו ראינו אנשים מתים. אנחנו ראינו אנשים מושפזים. אז מה עושים? איך... צד אחד את רוצה שאנשים יעבדו ויהיה להם טוב ועונג ולא יהיה להם חסר שום שקל אחד בכיס. צד שני, אם יצאו לעבודה ולא יהיה סגר, יכול להיות שאנחנו נמצא את עצמנו מאוד ועוד חולים. קשה. אז אני חושבת שכן להכניס לסגר. אבל אם לעזור לאנשים שהמצב שלהם לא טוב. יעני, אם אתם מכניסים אותם לסגר, אז כן לתת להם תקציב שבזמן הזה שהם יהיו בסגר ולא עובדים, אז כן לתת להם, אבל אני חושבת שצריך להתחשב באמת, לראות לוש מזכורת, לראות באמת מישהו שהוא הבטלה כמה הוא מקבל, כמה נפשות, להסתכל על הנפשות, לראות שזה אמיתי, כי הרבה הרבה גם מחרטטים. בואו נדבר אמיתי. כן. הרבה גם להיות. הולכים, מוצאים תלוש מפוברק ואומרים, וואי, ככה אנחנו מרוויחים. אבל תכלס, אם ייכנסו... צריך יותר לחפש את זה שצריכים כן, לתת להם? כן. ואת בעד סגר, שיהיה סגר? כן. אין ברירה, את אומרת. אני אומרת, אין ברירה. היינו כבר בסגר.
אני אומרת שאין, עדיף מאשר שימותו לנו כל יום עשרות וחולים ואנשים, זה פיקוח נפש גם. טוב, בוא נעשה, שעת חירום. אנחנו רוצים לדבר אותך תכלס, כי יש לנו עכשיו כזה סקר שאנחנו עושים לא דרך כל מיני סקרים וסוקרים, עושים ממש, באים לאנשים, אומרים להם, אוקיי, עכשיו סקר אמיתי, משומעים מכל האוזן. אני בעד זה, אני בעד. את בעד רגע, מה? אני אתן לך עכשיו חמש אופציות. אופציה אחת, ממשלה מתפקדת, א', גרוע מאוד, ב', לא טוב, ג', בינוני, ד', טוב, ה', מצוין. אני חושבת שהממשלה מתפקדת טוב. ארבע, כן. ד'. טוב, אבל היא ביבי יש לו עדיין השפעות, אתה יודע, עם הסייעות האחרות. אז צריך לדאוג למסביבים. לא, הוא לתת לו בתמיכה שיהיה לבד. אני חושבת שהתמיכה של, של, של העם היא יותר חשובה מהתמיכה של הממשלה בפנים. למה? בגלל שיש אבל פה... העם כועס, העם לא תומך, העם מפגין. העם מפגין, אבל זה שמאל מפגין. זה לא הימין מפגין. אני לא ראיתי את רוצה מישהו... הפגנה של אני... העם, של כולם. אני, אם, אם, אני, אם היית בא ואומר לי, עכשיו כל העם יוצא, וכל העם מפגין, אתה צודק. אבל זה חלק מהעם שלא נעל לו שביבי... יהיה בשלטון. אני חושבת שבזמן, עכשיו הם רואים את זה בשנה האחרונה שהייתה בגלל הקורונה. מה, לפני זה למה לא יצאתם להפגין? למה? פתאום ביבי עכשיו לא טוב? לפני זה הוא כן היה טוב? אז לא, לא, משהו סותר פה. לא עובד. משהו לא עובד פה. הבנתי. ותגידי לי, הדבר האחרון, בסיפור של המסעדות, מה נראה לך? פותחים, סוגרים, סוגרים, פותחים? אני חושבת שצריך לתת להם מענק גבוה. למסעדות. כן, ולסגור, מגיע ולסגור. להם. ולסגור. ולסגור. כי אין ברירה. כי אין ברירה. כי ככל שאתה יושב במסעדה... אבל לא הוכיחו שאנשים נדבקים במסעדות. תראה, אני ממה ששארוע היום זה רק בבית אבות או בדברים כאלו, הרוב מבוגרים. שיש להם בעיות של אבל חיסון. אבל למה? אתה בן אדם, גם דתי, יודע שצריך לשמור על הנפשותיכם, זה דבר מאוד חשוב. גם בתורה זה חשוב. נכון. אז אולי אין מה לעשות. אז זה מעל הכסף. כן. הבריאות עוד מעל הכסף. כנרת. אבל לי חשוב מאוד. שהמאה וחמש יגיע לך בזמן, ושלא יעשו לך בבנק פועלים. לא, אני שמשרד השיקון, אם שר השיקון שומע אותי עכשיו, אם תביא אותו אפילו לרעיון, אני אשמח אם הוא יזמין אותי אליו, ואני אראה לו. אני חיה מקצבה. טוב. בלי נדר, בלי נדר. אנחנו נפה אותם. תודה רבה לכם. תודה רבה לך, בוא. יש לנו עוד אחד שרוצה לדבר איתנו. שב איתנו. זה הבן שלך? אז תביא אותו רגע. רגע, למה הוא לא בא? בוא, בוא רגע, בוא, בוא רגע. מה זה? אתה ברת על הבן שלך? לא... בוא, תן לנו את קולך. בוא, תעמוד ליד אמא, תעמוד ליד אמא. בוא, בוא לפה, בוא לידי, בוא לידי. אני לא מפחד. מה שלומך? טוב. זאת אמא כנרת, אתה מכיר אותה? כן. מה, איך אתה, איפה אתה, בן כמה אתה? אני 16. 16? כן. ומה אתה עושה בחיים? לומד? לומד. ואיך איך אתה עובר את הקורונה, איך התקופה האחרונה? משעמם בבית. משעמם לך? כן. יש לך איזה פתרונות, איזה רעיון, מה אפשר לעשות? לא כל כך. לא? אתה מבסוט מהממשלה, איך שהיא עובדת? אתה רואה חדשות? פחות מתעניין. פחות מתעניין? מה חשוב לך כן? תגיד לי רק מה חשוב לך. שיהיה טוב. שיהיו בריאים. כן, בריאים. בריאות וטוב. בן, יש לך בן שופע, הוא רציני. טוב, בסדר גמור, שיהיה לכם רק טוב. תשמור על אמא. תשמור עליה, תדאג שהיא תהיה בסדר. בסדר? אם הממשלה תהיה בסדר. אם הם ישמעו לעם. אם הם ירצו... כן, חשוב, חשוב מאוד שהם ישמעו למה העם רוצה. לא רק ההפגנות האלו, גם העם. נגבי אמר, חרטה? זה לא חרטה. כל יום אני קוראת בפייסבוק על אימא אחת שנתקו לה את החשמל, נתקו לה את זה, אין לה מה לאכול. את אבל בסדר, לא נתקו לך כלום, עדיין בסדר. ברוך השם, אני עדיין בסדר, ותודה לבורא עולם יום-יום, אבל יש אנשים, אני מדבר בשביל העם, בשביל אלו שלא יכולים לצעוק את הצעקה שלהם. טוב. צעקת את זה ואמרת את זה, וזה נרשם ונאמר. תודה לכם על זה. יפה מאוד, תודה רבה לך. אנחנו נעשה את השידור לאולפן, להפסקה קצרצרה, מיד נחזור עם עוד אנשים עניים. תודה רבה לכם, כל המשפחה. תודה, יקירי. חזרנו, אל תלכו לשום מקום. ביי בינתיים. חזרת אלינו, אנחנו כאן בשערי העיר בירושלים, ערוץ 20, אנחנו עם כל האנשים, נסים לסנן כמה חברים טובים שרוצים לדבר ולהגיד דברים טובים,
יש כאלה שרצו לדבר, יש כאלה שכמעט ידברו, עוד מעט יגיעו. בינתיים יש את אדיב, שהוא רוצה להגיד כמה דברים. אדיב, מה שלוחה? בסדר גמור, מה נשמע? הכל בסדר, אנחנו עכשיו רוצים לשמוע את דעתך. קודם כל על המצב, מה קורה? קודם כל, מה איתך בקורונה? איך אתה מסתדר? אני מסתדר, ברוך השם, אני מסתדר, אבל המצב לא קל בכלל. אני עובד כרגע פה בחברת אבטחה, ב-TNM, בעוטף ירושלים. אוקיי. אתה נשוי? לא. אני לא נשוי, זאת חברה שלי. אוקיי, לא רואים אותה משם, אני רואה את החברה שלו, היא רחוקה, היא שם. אוקיי. ומה המצב? המצב שלי כרגע ספציפית בסדר גמור, אבל אנשים סובלים, אנשים צועקים את זעקתם. איך אתה יודע? אמיתית. איך אני יודע? כי אמא שלי וההורים שלי והמשפחה שלי וחברים שלי גם, הם האנשים האלה ש... שפחות... מה אמא שלך? מה יש לאמא שלך? מה קרה לאמא שלך? אמא שלי לא מוצאת עבודה. היא עסקה במשהו, והדבר הזה סוג של פרסום, הייטק כזה, לא... לא בדיוק יודע מה התחום עצמו. והאחים, המשפחה, אבא? האבא גם, האבא שלי עסק בתיירות, אבא שלי חרדי, עבד בכותל ברובע היהודי. אבא שלך חרדי ואתה כבר... אני כבר לא, הורים שלי גרושים. אוקיי. הורים שלי גרושים. אז אבא שלי חרדי היה עוסק בתיירות, היה מצייר, מוכר תיירים ציורים, גם עושה להם ציציות, כושר ציציות. ועכשיו כלום. עכשיו כלום, אין תיירים, אין כלום. אז אבא שלי נפגע מזה, בן זוג של אמא שלי, יש לו עסק, הוא שמאי רכב. מה בא עם הרכבים? אז הרכבים הודיע שהיה תקופה מאוד קשה בסגר, ורוצים עוד סגר, והתקופה לא קלה, וכל המשפחה שלי וחברים שלי... יש מצוקה כלכלית אמיתית. מצוקה כלכלית אמיתית לגמרי, ושחק בכנסת אומר שזה חרטה, זה לא נורמלי. נזכר בזה עוד מלפני שלושה שבועות, שבועיים, משהו כזה. כן. מצוקה כלכלית נמצאת, היא חיה, היא נושמת, חייב לטפל בזה, דחוף. טוב, שמע. בואו, אנחנו עושים איזשהו סקר אמיתי שלנו, לא דרך סוקרים, אנחנו ישירות אל העם. אוקיי. הממשלה מתפקדת כרגע, יש משבר קורונה אדיר עולמי. בכל זאת צריך לראות איך הממשלה. אחד, זה הממשלה מתפקדת גרוע מאוד, שתיים, לא טוב, שלוש בינוני, ארבע טוב, חמש טוב מאוד. אני אגיד לך, אני חשבתי על שאלה הזאת הרבה מאוד זמן, ואני לא יודע בדיוק מה לענות לך, כי זה מאוד, אני לא רוצה... תן לי ציון. ציון לממשלה? תן ציון. קשה, זה קשה, כי מצד אחד אני לא... לפעמים אני יכול לקום בבוקר ולחשוב שבונה, המצב לא פשוט, הוא מורכב. ואני רוצה, אני לא יודע, בסוף, אתה יודע, אנשים זה אנשים, אין להם משפחה, ואני בטוח של הבן דוד של ההוא, גם קשה, והפה והשם. בסוף זה עולם גדול, ואנשים קשורים לאנשים, אז אני לא רוצה לחשוב שבאמת לא אכפת להם מהדרג הפשוט, אבל... אבל לפעמים גם עלי לי המחשבות שבונה, באמת, יש פה מרדל רציני, משהו פה לא נורמלי. וכמו שהמקרה הזה עם ה-750 שקל ו-2,000 ו-3,000 שרצות לכל אזרח במדינה. אז זהו, אני מבין את ההיגיון, אבל אני לא מסכים עם זה. אני לא מסכים עם זה, כי בסוף... אתה קצת גם אומר לי, הכל טוב, הכל לא טוב. נכון, כי אני רוצה... אל תהיה פוליטיקאי. תגיד לי מהלב מה, פוליטיקאים יש לי מספיק, אני בקודם. אני רוצה אמת, דבר חופשי. צריך לקרוא ציון, תן לי ציון. אז זהו, אני צריך לחשוב על זה עוד הרבה, קשה לי לזרוק ככה ציון. תן לי בערך ציון, מה? אני יכול לעזר בחברה שלי, ירדן, תני לי ציון בבקשה לממשלה, כרגע איך הם מתפקדים בזמן הקורונה. לא שמעת את האופציות, ארבע, טוב. ארבע זה טוב? בין חמש? מתוך חמש. חצי, עם ארבע. בואי נלך לשלוש. שלוש. בינוני. אתה קופ, אתה כזה אומר כאן, כן. אני כזה, כן, אני אלך על בינוני. אז בואי נגיד למה לא טוב. בואי נתחיל למה לא טוב. למה לא טוב? אני חושב שכל עסק במדינת ישראל כן יכול לטפל במצוקה הזאת בלי הסגר, בלי לא לצאת לעבודה. כן אפשר אם זה עושים במסעדות, אתה יודע, את הזכוכיות האלה, את הפלסטיקים. קפסולות, זה לעבוד בקפסולות. אם זה לעבוד בקפסולות, אם זה... הכל רק לא הסגר. הכל רק לא הסגר, אני חושב שכן יש פתרון, לא צריך לסגור דברים. יפה מאוד. עכשיו, למה טוב? מה שעושים נתניהו זה בגלל שנאה וקנאה. מה עוד פעם תגיד? מה שעושים הקנאים בנתניהו זה בגלל קנאה ושנאה. בוא רגע, נו. למה אתה אומר את זה? למה? זה ירושלים, עוד שנייה, כולם, כל ירושלים תראות לי איפה ברעד. אז זה הבנתי למה לא טוב. עכשיו תגיד למה כן טוב בכל זאת, למה זה, בכל זאת אתה, יש לך איזה תקווה? אז זהו, אז זה פה אולי ה... סוג של הפאנץ' למה זה לא בינוני ולמה אני כן נוטה למצב יותר קשה, כי וואלה, אין משהו טוב כרגע. אני פשוט חושב, אני רוצה להאמין שבאמת האנשים שם זה לא... אתה יודע, אנשים צועקים, אתם לא עושים כלום, מקללים וכאלה, אני לא חושב שזה המצב. אתה מתחבר להפגנות שאומרים להפיל את הממשלה? תשמע, אני מתוסבך, אחי. אני מתוסבך, כי אני מבין את הכאב שלהם. אני חושב שזה הפתרון היחידי למצב, לצאת לרחובות, לצאת, ללחסום כבישים, זה הפתרון היחידי. כן? כן. אתה בעד ההפגנות? חד וחלק. ואם זה הפגנות פוליטיות?
זה מה הופך לבעיה פוליטית שכבר אומרת, בוא נע... אז פוליטית כאילו... תקשיב, זה כבר הופך להיות שמאל-ימין. זה הפך לזה? זה כבר הפך לעיתים, יש ככה... אומרים שזה, אומרים שהפך לזה, אני אומר זה הפך לזה. כבר הפך לא פעם לעניין של ביבי כן, ביבי לא. אז ברור שעם זה אני לא מסכים, אבל בקורן, אם אתה רוצה להביע את הנקודה שלך, אתה רוצה שהעם ישמע אותך, אני באמת חושב שצריך לשום כבישים, זה מאוד מאוד עצוב, מאוד עצוב, אני גם אדם מאוד מאוד צעיר. השתחררתי לא מזמן, אז זה קצת, אתה יודע, אני יכול שאני לא כזה מבין בזה, אבל בעיקרון, בעיקרון אני חושב שזה, זה ככה זה עובד, ככה זה עובד. אתה רוצה שישמעו אותך, תצא לרחוב, תצעק, תחסום את הכביש. אבל צריך אולי לדייק את ההפגנה, בדיוק מה, לזעוק את הכאב, ולאו דווקא... מה זאת אומרת? אני אסביר לך, אם הזעקה היא, שמע, אין כסף, יש בעיה, יש מצוקה כלכלית, יש בעיה... סבבה, לא, אני שוב פעם, אני לא כזה עוקב, יכול להיות שזה באמת... ואין צודק מזה בעולם, ואין נכון מזה בעולם. אוקיי, מעולה, אתה אומר שזה פוליטי. אבל אם זה כבר הופעים, לא אמרתי, אם זה באמת הופך למשהו... אתה שואל אותי? שחוזר חזרה למקומות פוליטיים, שכבר לא קשורים למצב עצמו, שהם יותר עניינים אחרים, אז זה כבר לא... אז זה כבר משהו אחר. אתה מסכים עם זה? אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. אני קודם כל... אולי אני מאוד, יש לי תמונה של פוליטיקאי, מדבר עם ידיים, מדבר קצת יפה וזה, אבל אני לא אוהב את זה בכלל, ואני מאוד מסכים איתך. אם זה עניין של פוליטיקה, אז שלא יצאו לרחובות, שלא יחסמו כבישים, בטח, אם זה קשור לסקר, אתה שואל אותי כן, לא, אז זה לא. עדיף, מה אני אוהב אצלך? שאתה יכול, אתה דיברת על הכל, אבל לא דיברת על כלום. אני בלבלן סכר. איך קוראים לך לחברה שלך? חברה שלי, ירדן. ירדן, שהוא מדבר אליי, הוא מדבר ברור, את מבינה מה הוא רוצה ממך? הוא ענייני או שהוא אומר לך דברים כאלה? למה הוא לא מציע חתונה תכלס? למה הוא הולך סחור סחור? למה? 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 למה נראה לי שהוא ככה? עושה לי ולפניחות. זה מה שאני אומר, אדיב, שאתה, יכול להיות שקצת ככה הלכנו, אתה צריך יותר לדייק, שנבין מה אתה רוצה. קודם כל, הסיטואציה יותר מסובכת מכן, לא, לא. זה מאוד, כאילו, לא יודע, לדעתי המצב יותר מסובך מזה. זה לא שחור ולבן. כמו כל החיים. כמו... אני חושב שבני האדם הפכו את החיים לצבעונים, אין מה לעשות, קבל את זה צבעוני, זה לא שחור לגבי לבן, אתה מבין? אין מה לעשות. אדיב, אני רוצה לך משהו שתתחתן כבר. ילדים לא רוצים תשובות של כן ולא, הם רוצים כן או לא. כן או לא. ויהיה לך משפחה טובה, ויחד עם ירדן תקימו בית, ויהיה לך טוב וענייני, חבל על הזמן, אל תלך סחור סחור, אל תאבד זמן, רוץ למטרה. בסדר? תודה רבה. יאו, רק טוב. תודה רבה שהיית איתי. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. יש פה עוד אנשים שרוצים לדבר, אדיר. שים את זה פה, אדיב. ועכשיו יש לנו עוד חבר יקר, שגם לא מגיע להביע את דעתו, ושב איתנו. אנחנו רוצים כמובן למחמר מאוד לכך. שב, שב, נדבר עם כולם, כל הגילאים, אנשים, גברים, נשים, ילדים, מה שלומך? חברים גם. שלומי טוב. אתה יכול להוריד את זה פה, אם אתה רק לשיחה כמובן. כן, שלומי אישי, ברוך הטב, ברוך השם, טוב. כן, איך קוראים לך? ארי הניג. ארי הניג? ארון הניג, כן. אתה בירושלים גר? אני גר בביתר עילית. אוקיי. אני עובד בירושלים. שלומי האישי טוב, האמת. אבל? אבל שלומי הלאומי לא כל כך. תסביר. קודם כל, הדבר הזה שהיה, בוא נגיד, בגל השני, המחדל מאוד מאוד קשה של הממשלה, והיו חייבים למצוא אשמים, כן? תמיד צריך שאין... לא יגיע ביבי ויגיד, אני אשם, נכשלנו. אז מצאו מי אשמים, שק החבטות הלאומי החרדים. אז אני יכול להגיד לך שהרבה הרבה משפחות שעובדים, שתי ההורים, בניגוד למוסכמות, אז עכשיו, בוא נגיד בביתר עילית, איפה שאני גר, היה סגר לא מוצדק בעליל. והרבה, אני אומר לך, אני האישי, לא אכלתי לצאת לעבודה. ואשתי גם לא תקעו אותה. כשאתה הולך ברחוב פה בירושלים, מהירים לך הערות? כשאתה הולך פה ברחוב בירושלים, מהירים לך הערות? אני באופן אישי הולך עם מסכה כל הזמן. לא, אבל שכאילו, פעם הייתה טענה, הרגשתם שכאילו שתפלו לכם שאתם האשמים. שוטרים עדיין לא היה לי, אני מאוד נזהר מהם. אני יודע להתרחק מהם כמו מאש, ברוך השם. אבל מאזרחים רגילים שההסתה שנובעת מלמעלה יורדת ללמטה, אז בהחלט כבר היה לי הערות גם תחילת השבוע ושבוע שעבר. אני יכול לספר לך שיש לי אחות שלפני שבועיים נסע באוטובוס, אוטובוס ציבורי, והייתה עם מסכה כמעט לגמרי על האף, ואיזו אישה שהיא לא חרדית אמרה לה, למה את לא על האף? פתאום מקודדת שהיא עצמה לא הייתה את זה בכלל על הפה, כדי שעתקה כל הנסיעה. כל הזמן מסתכלים, אני לא מאשים את האזרחים, אבל זה שהסתה כל הזמן ועושים סגרים על הציבור החרדי, ו... למה, מה קורה? למה, שהחרדים, מה זה? למה, למה, למה? צריך למצוא שק חבטות, וזה מיעוט שמאוד קל להאשים אותו. בוא נגיד, אם היית לוקח את המיעוט הערבי והיית מנסה להאשים אותו. אז הוא ישר זעקות מכל הכיוונים, אתה חרדים, אתה יכול להאשים.
וזה גם נוח מאוד להאשים. ככה דעתי האישית בכל אופן. אני לא מתלונן על אף אחד, אבל אני יכול להגיד כן, שמי שהתאכזב מאוד מאוד קשות זה לא אני, אבל מי שהתאכזב מאוד מאוד קשות זה החרדים שכן בטחו בממשלה. אני לא בטחתי כל כך, אבל החרדים שכן בטחו בממשלה, בראש הממשלה בנימין נתניהו. ומה, הכזב אותם? מאוד מאוד קשות. אתה ראית בכל ההפגנות, אתה לא ראית נגד גפני, נגד ליצמן, אתה ראית כל ההפגנות החרדים, אתה יכול לראות בתמונות, מפגינים נגד ראש הממשלה, נגד ישראל כץ. מה בדיוק? שהפקרת אותנו, זה סך הכל או אברכים שיושבים ולומדים, ונשים שעובדות מאוד קשה, או גם אברכים שזה, ופתאום מרגישים שראש הממשלה הפקיר אותם. למה? איך הוא הפקיר? תסביר, מה הוא הפקיר? כי במקום לתת עזרה, בוא, אני אתן לך את הדוגמה, הדוגמה האחרונה, שאתה ראית עד כמה לא מתחשבים בחרדים. היה עכשיו, יצאו בהצהרה בומבסטית, שכל משפחה עם ילד 2,000, עוד ילד 2,500, עוד ילד 3,000. יותר מזה, יש לך 4, 5, 6, 7, 8 ילדים, לא מקבל שום תוספת. זה מזכיר מקומות אפלים באירופה, לא מדבר על גרמניה הנאצית, אבל אני מדבר שמצאו כך. כל מיני סיבות. עד כדי לא, כך. גם אז מצאו, היה אתם בדרך דמוקרטית שלא יקבלו רק מי שיש לו, מי שיש לו יותר מדי ילדים, לא. זה פשוט שיטה אפלה. למה? אני לא מדבר על תכפילו לילדים, אבל עוד ילד סיפו עוד כמה עוד שקלים. יש לו ילדים. מה? אז בזה הוא הפקיר שהמענק היה רק על 3,000. מה בן אדם השם, הוא עובד קשה, הוא עצמו בן אדם מפרנס את 8 ילדיו, כולם הולכים ללמוד, הוא מפרנס, עכשיו הממשלה חנקה אותו, לא נותנת לו לצאת, אז למה לא להוסיף כסף? אבל הממשלה גם יש לך את גפני, ויש לך את דרי, יש לך, הוא לא משנה להיות חרדים. אז לצערנו, אפשר להגיד שהציבור החרדי אפילו לא הפגין נגדם, כי די התייאש מהם. די התייאש מהם. יש גם הם. די התייאש מהם. אני לא מגיע לנגדם בתלונות. כמו שאני לא מגיע נגד כחול לבן. אבל ביבי כן. אפילו שאני... ביבי יש לך תלונות. אני לא כל כך בטחתי בו, אבל הרבה מאוד חרדים, אתה יודע, ברחוב החרדי יש אהדה מאוד גדולה לראש הממשלה בנימין נתניהו, כמו ש... זה אוטומטי, הציבור, הנרדף מרגיש מזדהה עם הנרדף השני. כמו שכתוב, האלוקים יבקש את הנרדף. אז אתה יודע, אוטומטי הציבור החרדי תמיד נרדף על ידי בית המשפט. אתה זה כזה ברית הנרדפים. אני קורא לזה ברית הנרדפים, אז הציבור החרדי תמיד נרדף על ידי בית המשפט העליון, וזה לא סוד, אז... ועל ידי הרבה, אז אוטומטי... אז הבנתי למה אתם איתו. רודפים, כן. אז מה קרה עכשיו? אנחנו היינו איתו. הפסיקו לרדוף אחריו. והוא היה נקרא אוהב מסורת, אבל מסתבר לו, הוא מאוד מאוד אכזב. למה? הוא לא אוהב מסורת יותר? הוא הפסיק לרדוף מסורת? הוא גם דברים מאוד שחשובים, יש כאלה שחושבים שלציבור החרדי חשוב כל מיני דברים, כמו תקציבים או זה, זה לא מה שחשוב. הציבור החרדי גם חשובה, מה שחשוב לימין, המלחמה בבית משפט העליון, יש להם גם התנחלויות, כל הדברים האלה שביבי יחזב בגדול. מה, למה? תן לי דבר אחד שביבי הבטיח, אני מדבר, ביבי שהבטיח בבחירות, במשך שלושה מערכות בחירות החרדים חתמו לו, הלכו אחריו באש ובמים, בליכוד לא הלכו איתו. תן לי הבטחה אחת שהוא קיים, שהוא קיים. למה? הנה, שר הפנים דרעי. סיפוח הוא קיים. כל מה שביקשו בקואליציה, הם קיבלו? ג'ובים. אני לא מדבר איתך על המיינסטרים החרדי, אני מדבר איתך על הציבור החרדי. אני פה בכיס. בכיס שאני ארגיש. זה דבר על המפלגות שמייצגות אותך. אז אני יכול להגיד לך שבנימין נתניהו הבטיח דברים לכל עם ישראל, ובתכלס כל אלה שבחרו ג' וש"ס בחרו בביבי. המציאות, זה הלך אוטומטי, הכל הלך ישירות אליו. וזה היה הצהרת אמון. אז אולי ג' וש"ס צריכים להיות אחראים, איך שאתה מרגיש? יכול מאוד מאוד להיות. אני אגיד לך, ג' וש"ס, איפה שהם הפסידו, זה בכמה מקומות מאוד מאוד חשובים. אחד שהאדמור שלו אומר, או הרב שלו אומר להצביע במפלגה, אז הוא יצביע, בכל אופן, גם אם הוא מאוד מאוד מאוחזר. אבל יש הרבה, כמו אני, שהקהילה שלי, אז האדמור לא אומר באופן מפורש ללכת, יש הרבה מקומות שבהחלט לא יצביעו להם. הם מאוד מאוד יחזבו, הם מפילים את כל האשמה על ה... מה עכשיו, מה יהיה? בוא תגיד לי, מה, אתה אדם מאמין, הרי אולי יש פה בכלל, מה אנחנו ביבי, גז, ש"ס, גפני, זה לא קשור, יש פה שמנהל את העניינים, אתה שכחת את החוקים, אתה לא התפללת היום. לא שכחתי, התפללתי היום, כבר שתי תפילות שחית במנחה. כבר מנחה, יפה. ואני כל יום מתפלל להשם, אני מאשים על באמת, על באמת, אני מאשים רק את עצמי, וכל אחד יש לו אחריות על עצמו. אם בוא נגיד בממשלה שכחו לקחת אחריות, אני לוקח אחריות, השיבנו השם אליך ונשובה קצת לשמור יותר. בסוף יש מנהל אחד, מנהל אחד. בסוף אנחנו יהודים מאמינים, בני מאמינים. יש מנהל אחד בשמיים, ובעזרת השם, מה שיחזיק אותנו, ואני שולח מפה מסר לכל עם ישראל, מה שיחזיק אותנו על באמת, לא רק בפן האמוני, אלא בפן הרגשי והמציאותי, כל זמן שנאמין ולא נאבד את התקווה,
אני בטוח, גם אם אתם חושבים שלא תצאו מזה, אתם תצאו מזה בעזרת השם. אמן ואמן. אמן ואמן. חודש טוב. ראש חודש היום. ראש חודש טוב. תודה רבה לך, יקירי. וכתוב, אתה יודע, עכשיו אנחנו מכנסים לתשעת הימים. אז? אז כתוב שלא כדרכו של הקדוש ברוך, כדרכו של האדם, אדם קודם כל נותן מכה, אחרי זה רפואה. הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. שכתוב שהמשיח, בעזרת השם, נולד בתשעה באב, ביום שתשעה באב. מוצאי תשעה באב. מוצאי תשעה באב, נכון. אז התקווה הגדולה שלנו תצא מהתשעה ימים האלה. אמן! בעזרת השם מתחזק. אמן, יקירי, תודה רבה. תודה רבה לך, כל הכבוד. אנחנו נצא להפסקה קצרצרה. ביד נחזור עם עוד אנשים ועוד אנשים מעניינים שרוצים להגיד לנו המון דברים. יהיה מעניין, אל תלכו לאיזשהו מקום. שלום, אתם איתנו ערוץ 20, כאן בשערי העיר בירושלים, עם כל ההמון, כל העם, בלי סוקרים, בלי מתווכים. ישר מדברים, שומעים מה קורה פה. מה שלומך, יקירי? אתה, הוא יאיר, איך קוראים לך יאיר, מה? יאיר בן עזרא. ומה אתה עושה בחיים? נהג אוטובוס, עובד באגד. נו, אז יש עבודה. ברוך השם. אין שינוי. אין שום שינוי. אז איך אתה עובד את הקורונה, חוץ מזה שהכל כרגיל? מסתרים, עובדים עם מסכה, עובדים עם כפפות, נתארים. מה אתה אומר למצב? מצב קשה מאוד, באמת קשה. תסביר לי למה. אבל צריכים להיזהר, ממש צריכים להיזהר. מי אשם? מי אשם במצב? הממשלה אשמה? אני לא יודע אם הממשלה אשמה, אבל אי אפשר להאשים אחד את השני. כל בן אדם צריך לשמור, להסתכל על עצמו ולראות מי הוא. קודם כל שישמור על ההיגיינה שלו האישית, ואחר כך להסתכל על האחרים. הבנתי. תגיד לי דבר אחד. אם עכשיו נותן ציון לממשלה על ניהול המשבר, משבר הקורונה, יש לך 5 אופציות. 1, זה גרוע מאוד, 2, לא טוב, 3, בינוני, 4, טוב, 5, טוב מאוד. איזה ציון אתה נותן לממשלה ולעומד בראשה? בין 2 ל-3. כמעט בינוני. כן. למה? כי כמו שאתמול אמר יאיר לפיד, שהם מסתכלים על עצמם ועל הכיסאות שלהם ולא מסתכלים על האזרחים. אז למה זה? אולי זה צריך להיות גרוע מאוד אם ככה. לא, יש באמת אנשים שיושבים שם למעלה שבאמת מסתכלים על האזרח הקטן. אתה יכול להגיד לי מי? אני מעדיף לא לומר שמות. אוקיי, אתה צודק, בלי שמות הכי טוב. בלי שמות הכי טוב. בסדר, אז אתה אומר, יש כאלה שעובדים, יש כאלה שלא, יש כאלה של עצמם, יש כאלה... אבל כל המענקים, כל מה שקורה פה עם הכספים, זה נראה לך הגיוני? גם לא. כל גם לא. גם לא. עובד. יש את הסיסייטים, שהם מקבלים את מה שהם רוצים ולא רוצים. ואנחנו, אזרח הקטן... לא מקבל. לא מקבל, ולהפך, עוד לוקחים איתנו... הנה, אתה עובד ואתה תקבל. אני עובד, אני מקבל, אבל יש הרבה דברים, יש הרבה דברים שצריכים מעבר... למה שצריך גם לאזרח הקטן לקבל. אתה בעד שיהיה סגר? סגר מלא? לא. למה? אני לא בעד שיהיה סגר מלא, אני בעד שיהיה סגר מלא ספציפי נקודתי מאיפה שבא הבעיה. הבנתי. לא לסגור את כולם? לא, ממש לא. אם יש לך 2-3 בשכונה, אז לסגור את הרחוב ולא את כל השכונה שהאחרים לא יסבלו. ולא את כל העיר. אמת. מה על ההפגנות? מה אתה אומר, כל ההפגנות מול ראש הממשלה, מול הכנסת? אני בעבר גם הייתי משתתף בהרבה הפגנות, בעבר. אז למה אתה לא מפגין גם עכשיו? אבל הגעתי למסקנה שזה לא עוזר. הפגנות לא עוזר. מה שעוזר, לפי דעתי, זה רק בחירות. זה בחירות. להסתכל, להחליף את מי שצריך. להחליף את השלטון, אתה אומר. להחליף את השלטון. במי להחליף? שוב פעם, אני לא אומר שמות. אבל מה שכרגע לא טוב. לא טוב. להחליף? להחליף. וואו. אמרת משהו חזק פה עכשיו. חזק מאוד. אולי הסיפור הזה של החיבור בין גנץ לביבי לא עובד. נכון. אז אולי, אתה יודע, זה כזה מין חיבור כזה שעשו אותו בכוח. לא עשו אותו בכוח, אני לא אומר שזה בכוח. עשו אותו כמעין, מה שנקרא... חצי שמאל ושמאל לך מתחת לשטיח, שבעתיד אולי יהיה משהו. אבל כרגע זה לא עובד. לא עובד, כרגע זה לא עובד.
קצר. ממש לא, קצר, כן. טוב, אני מודה לך, יקירי, תמשיך, תחזור לעבודה, אתה איש יקר. תודה רבה לכם. ושנה רק טוב, ובאמת, שיחזור, שנהיה בריאים. אמן, אמן. שהנגיף יעזב אותנו. כל עם ישראל, אמן. אמן, אמן. תודה יאיר, תודה יאיר. תודה רבה לך. זה היה יאיר, אבל אנחנו הפתחנו פה להמון אנשים אחרים שרוצים גם לדבר, ונמצאים כאן איתנו. שלום, הנה, מגיע לפה עוד יקרה. את יכולה לדבר גם בלי מסכה, אני מבטיח לא להתקרב. לא להתקרב. שישמעו אותך טוב, איך קוראים לך? זמרת. זמרת? זמרתיה? זמרתיה. וואו, מה באמת? וואו. איך נתפלל? בתהילים, נכון? שירת, בהלל שירת הים. כן, תגידי לי, ומה את עושה פה עכשיו? באת לעבודה? אני באמצע עבודה. מה היא, מה את עובדת? בבנק. בבנק הזה פה? כן. כל הכבוד. אז את מסודרת, כמו שאומרים. כן. אבל את רואה את הקושי. את הקושי של האנשים. תסבירי מה את רואה, כי בבנק קוראים את זה הכי הרבה, אני חושב. כן, אנחנו... קודם כל, אנחנו כן רואים את הקשיים של לקוחות שהפסיקו לעבוד. מצד שני לנו יש את הקושי בהכרח לענות לכל מה שהם רוצים, כי לא כל מה שלקוח רוצה זה משהו שהבנק יכול לספק. מה, רוצים הלוואות ואתם לא נותנים להם הלוואות? לפעמים. לפעמים זה המשמעות של זה. וזה לא כי אתה כבנקאי לא רוצה, לפעמים המציאות לא מאפשרת את זה. ואתם רואים אנשים שבאים מגיעים שם לסף וכבר אין להם יכולת להחזיק את החשבון? כן, משתדלים לעזור כמה שאפשר. אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט לקבל טלפונים מלקוחות שמתקשים ביום יום שלהם. שמה אומרים? שמה אומרים? שאין להם איך לסיים את החודש הקרוב. זה כואב. ומה הם רוצים? איך שתעשי שתגדיל את המסגרת? לפעמים זה הגדלות מסגרות, לפעמים זה אשראים. המקרים שיותר קל לנו לעזור זה כשלקוח רוצה באמת לדחות אשראי, ואנחנו מאפשרים את זה, אבל... אנחנו רואים את הקושי של האנשים ביום-יום. וזה קרה ממש בתקופה האחרונה, מאז הקורונה. נכון. רואים ממש את השינוי הדרסטי. כן. ומה דעתך על התפקוד של הממשלה בתקופה האחרונה? אני חושבת שיש חוסר יציבות וחוסר רצינות בנוגע למה שהם רוצים לעשות. משהו שם לא עובד. זאת אומרת, הם צריכים להחליט אם צריך החמרות, אז לעשות החמרות, או להחליט שהם לא עושים כלום, ושזה מה שהם יגידו, אבל לא... אני חושבת שאנשים חוסר הוודאות זה החלק שהכי קשה להם. אז הניהול המשבר הוא לא מדהים. לא. משהו למטה. לא, כרגע לא. אני חושבת שבהתחלה ניהלו אותו קצת יותר טוב מאשר כן, היום. כן, התחיל טוב, את אומרת. כן. ואם ניתן את הציון, באחד, זאת אומרת, גרוע מאוד, שתיים, לא טוב, שש. שלוש, בינוני, ארבע טוב, חמש טוב מאוד. שלוש. בינוני. כן. לא, הם לא עד כדי כך גרועים, אבל בינוני, כן. הגידו לך אנשים שתשמי, זה נגיף עולמי, הגיע משמיים, אין מה לעשות, זה לא... נכון. אין קסמים, גם... כל אחד היה עכשיו בעצם, כל אדם ואדם יכל לסבול מזה באותה מידה, כל ממשלה שהיא. נכון, אני לא מתייחסת לממשלה הנוכחית כמי שהיא, זה לא מהצד הפוליטי. אני חושבת שהמצב שהעם נמצא בו הוא בעייתי, וזה ברור שזה לא החלטה שלהם, וזה משהו שהוא חיצוני להם, אבל... האזרח בסופו של דבר רוצה לדעת שמי שמנהל את העניין הזה למרות ההפתעות שבו, הוא מנהל את זה בצורה יציבה והחלטית ועקבית עם צפי של מה הוא מתכוון לעשות בעוד שבוע, בעוד שבועיים, בעוד חודש, בעוד חצי שנה. וכרגע זה לא נראה כך. בגלל ש... שוב, ההנחה היא שהקורונה לא כאן בשביל ללכת, היא כאן בשביל להיות. כן. ומה תעשו בבנק עם הזמן? עוד חודש, עוד חודשיים? זה רק יהיה יותר גרוע לדעתי. זאת אחת השאלות היותר קשות ששאלת אותי. אני באמת לא יודעת לענות על זה. ממש, מה אומרים למערכת? יש לך כזה בוס, מנכ״ל, יש את קודקודים. מה הם אומרים לכם לעשות? לצמצם, לא לתת. את רואה בן אדם מולך, בוכה וזועק. אתם לא אומרים לתת או לא לתת, אתה צריך לשבת ולבדוק את האפשרויות שלו, ואיך הוא יתמודד עם זה גם בעתיד. כי לתת היום זה לא בהכרח אומר שזה מה שיהיה לו טוב גם בהמשך. אבל להוריד לו את זה רק עוד שנה. אז כרגע, אנחנו פועלים לפי הנחיית של בנק ישראל, שזה דחייה של עד חצי שנה, לא יותר מזה, כרגע. בסוף גם הבנקים כפופים להחלטות של בנק ישראל. אז עכשיו, אם יש אדם יש לו משכנתה, הלוואה, הוא יכול לדחות את זה בחצי שנה. כן, זה כרגע החלטות של בנק ישראל, כן. הבנתי, זה הצ'ופר. טוב, אני אומר לך שהלב שלי יצא אלייך. לא בגלל שאת עובד בבנק, בגלל שאני רואה את המצוקה שלך מול האנשים שבאים ואומרים לך, תעזרי לי, אין לי כסף, תגדילי לי, תני לי, דברי משהו, ואני יכול להבין אותך. אז במקצוע היום, שלא חלמת אותו, שהוא יהיה כזה מקצוע קשה. אני מאחל לך הצלחה. גם לך. ואני בטוח שהקליינטים שלך לפחות יודעים שאת מנסה, לפחות משתדלת לעשות הכול. אני מקווה. אני יכולה... הם יודעים שכולנו מקווים, לא רק אני. כולנו מנסים ומשתדלים. שעושים השתדלות. בדיוק. כל הכבוד. תודה רבה. תודה רבה לך. יפה מאוד. אנחנו רוצים לדבר עם עוד כמה אנשים, להספיק כמה שיותר... עוד אחת, הנה, כן, בואי. היא רוצה, ראיתי אותה, אני ידעתי שהיא רוצה. איזה זכינו. בואי, שבי לאט לאט. אני לא יודע אם יש לי הכבוד. בואי גם את. מה? אני מכירה. את מכירה אותי? אני מכירה, בטח, בטלוויזיה.
מהטלוויזיה, בואי תשבי על הכיסא, תנסי לשבת, יופי. אז את מכירה אותי, אבל אני לא מכיר אותך. תנסי גם לדבר בכל זאת מילי המסכה, שאני אוכל להבין מה את אומרת. אני, זה, איך קוראים לך? אמרני מרים. אמרני מרים? יא. ואיפה, הכרנו? נפגשנו פעם? לא. רק דרך הטלוויזיה. דרך הטלוויזיה. כן. יופי. מה את עושה בחיים, אמרני מרים? אני כרגע בבית. אני כבר אישה לא... אני כבר בת 81. וואי, תראית בת 41. בוודאי. תשמעי, מה את, איך את עוברת הקורונה בתקופה הזאת? האמת שהפעם הראשונה זה היה ממש מאוד קשה, פשוט להיכנס לדיכאון, שהייתי איזה 3 שבועות בבית, לא יכולתי לפתוח את הדלת. ורק הילדים היו באים, שמים לי משהו לא נעים. בשולחן ובורחים. אבל היום המצב השתפר? היום כבר פחות פחד. למרות שאת יודעת, עדיין הקורונה זה אותו דבר. אני יודעת, אבל אני יוצאת. אני קצת התרשמתי מאוד מאוד לרעה היום, שאין לפי החוק, עליתי באוטובוס, אז הוא מסות עולים, בלי כמו... המריצה שלך, ואוהבת אותך כל הזמן. תודה רבה, תודה רבה. כן. ולא הולכים לפי החוק, עולים בעשרות ובמאות אנשים, ודי מדאיג המצב. מה את אומרת על תפקוד הממשלה במשבר של הקורונה? אני לא אישת פוליטיקה, אבל היות ואני חובבת ביבי, כן. אז אני מאוד... לא רוצה להכביש, אני חושבת שהוא עושה... עובדה טובה? עובדה טובה. כן? כן. ציון טוב. ציון טוב. טוב, 4. יש שם תוך 5-4. כן. אבל למה טוב? אם את אנשים כועסים ויש הפגנות ואומרים שתשמע, אתה מחזיר כסף, זה פותח מסעדות, סגר מסעדות, הנה כן, יש לך פה עניין של המענקים לכל אחד, אנחנו קצת כועסים על ההתנהלות שלך, ואת אומרת שביבי טוב. אני אומרת שהם יכולים להגיד זה לא טוב, אבל מה, הוא לא הביא את הקורונה, הוא. נכון, הוא לא הביא. והם נגד ביבי, למה הוא הביא את הקורונה? לא. הוא אומר להם, תשמרו, ולא שומרים. אז זה מה שיש, עכשיו תחכו לתוצאות. זאת אומרת, הבעיה זה לא אצלו. לא, הבעיה היא האנשים. האנשים ברחוב. האנשים ברחוב. העם השם. כן, זהו. הרבה, אני לא יודעת. איך החיבור עם גנץ עובד? מי? החיבור עם בני גנץ עובד? אין לי תקשורת אליו. מה, בני? עד כדי כך? עד כדי כך. טוב. לך יש ניסיון פשוט, אני רואה אותך הרבה שנים, את בטח כבר... אנחנו אנשי צבא, בעלי היה איש צבא קבע, בעלי נפטר במלחמה, זאת אומרת... הבנתי. יש לי בן משהו... אבל בוא נאחל להם ישראל רק טוב, שלא יהיו בריאים, שלא יהיה קורונה, שיהיה כלכלה, שיהיה אנשים מה לאכול. בדיוק, אין לי תלונות, ברוך השם, באמת אין לי תלונות, תודה לאל. טוב, תודה רבה גברת אמרני, היה עונג גדול, תודה תלחיד. אנחנו נגיד לכם שלום שהייתם איתנו, ותודה רבה. שבוע הבא אני אהיה כאן שוב בשש בערב, ערוץ 20, עם ההמון, עם העם, עם כולם, ועם הפתעות שנכין לכם כמו היום להתראות. ביי ביי.